המצפון שלו לא הניח לו להישאר בבית. שלום לכל אלה שאף על פי שלא יכלו להגיע, ליבם איתנו. שלום לכל אדם ישר וטוב, בין בישראל בין פעמים. למדנו מזה יותר מ-4,000 שנה. שופך דם האדם, באדם דמו יישפך, כי בצלם אלוהים עשה את האדם. כל אדם באשר הוא אינו רשאי ליטול את חייו של זולתו. ואין מה לדבר, קל בחומר כשם קומוניסטי. אין לנו לשתוק במצבים כאלה. עלינו להתאחד. כל מי שיראת אלוהים בלבבו, כל מי שההכרה שלו בצלמו האלוהי של האדם, את האמת בליבו, צריך לבוא, למחות, לעשות בכל אשר ביכולתו, על מנת שיפסקו הזוועות, על מנת שישפטו אלה המבצעים אותם. למדנו אצל אבותינו שצער בעלי חיים הוא מן האיסורים הגדולים. קל וחומר צערו של האדם. ראינו כיצד אין חמלה אפילו כלפי בעלי חיים. קל וחומר כשאין חמלה כלפי האדם שצריך לקום ולמחות. אפילו בעלי חיים מרחמים על בני מינם. מה לנו? איך נוכל, אליכן נוביל את חרפתנו, אנו בני אנוש, כאשר אנחנו שומעים שבני אדם משתמשים בכוחות שניתנו להם מאת הבורא על מנת לפגוע בבני מינם ולא רק בבעלי חיים. אין לומר, מה אתה רוצה? אלה נידונו למלכות של רשעה, מלכות שאין לה זכות קיום כל עוד אינה נותנת מקום לכבוד האדם. השלטונות הסיניים טוענים שאין בכל האשמות נגדם דבר ולא חצי דבר. עשו בדיוק כמו קודמיהם הנאצים בגרמניה, פתחו מחנה לדוגמה כמו מחנה טרזינשטאט, על מנת שאנשים מאומות העולם האחרות יבואו לבדוק שהכל בסדר. אנחנו מכירים את השיטות האלה, אנחנו יודעים כיצד אפשר לעבוד על דעת הקהל, כיצד אפשר להפיץ שקר בפני מיליארד בני אדם, במיוחד כאשר אינטרסים כלכליים ופוליטיים מעורבים בדבר. אבל עלינו, אנחנו העם היהודי, לדעת שאנחנו רוצים שיחסי המדינות בעולם ייבנו לא רק על יסוד של אינטרסים, אלא גם על יסודו של הכרה מוסרית. אין אנחנו יכולים להמשיך ולקבל מצב שהעולם שותק רק מפני שיש מאזן אימה, רק מפני שיש להם אינטרסים כלכליים ופוליטיים. עלינו להתנגד לזה בכל תוקף. אנחנו יצאנו מגלות ארוכה. 2000 שנה ויותר גלינו בין העמים, ידענו זוועות, ידענו שואה נוראה. אנו יודעים יותר מכל אומה מהו לשאת את הסבל הנורא של האכזריות של האדם. הדבר הזה מחייב אותנו לא לשתוק בשעה כזאת. ובמיוחד שחזרנו לארץ הזאת לא רק כדי למצוא מקלט לעצמנו. חזרנו לארץ הזאת כי יש לנו מסר מוסרי לאנושות. מציון תצא תורה ודבר השם ירושלים. עלינו להוות קריטריון לשפיטת מעשיהם הטובים או הנפשעים של בני האנושות כולה. לא נוכל להרים ראש אם אנחנו אחרי ששבנו הביתה, אחרי תקופה כזאת, חלק משליחותו המיוחדת של העם היהודי, מי שלימד את העולם כולו, ערכים מה הם, כבוד האדם מה הוא, צלם אלוהים שבאדם מה הוא. אנחנו רואים כאן שליחות גדולה, לקרוא למלאך המשחית, הרף, אל תיתנו אתם בני העולם כולו לברבריות הנוראה הזאת, הראויה לימי הפרה-היסטוריה יותר אפלים, להשתלט בלב המאה ה-21 עלינו. עלינו לדרוש שנמלא את תפקידנו הראוי כנותנים המוסר לעולם, ועלינו לדרוש מהממשלה הסינית לחדול מיד מכל פשע, להעמיד לדין או למשפט בינלאומי ולחקירה בינלאומית את כל עושה העוולה. ואז נקווה שקצת משהו מן הפשע, מן הרוע העולמי, ילך וייסוג אחור.